לפעמים לדבר רושם על זה שמפסיק את הופעת הסגולה גם כן, עמוד קופי זי בשורה הלכית. זה אי אפשר כי זה משהו, מי שבא לפני נמצא אז לא להיות חפש חליל לסורא את ישראל. לא שעה להם בפועל, בצביעה דבר. כמו המינים, שמפרש הרב בביחות סידה, שהיו מפסרים לישראל, גם זה היה קשה לחכמים מאוד. בקד המינים, חתוכנו על זה ביום שלישי, אתה יכול לחזור על כל השאר. על כן הכניס רבן גמליאל, כלום יש אדם שיודע לתקן בקדת המינים. מצלח לתקנה אדם כשמו אל הקטן, שהיה נקי מכל מידה של שנאה. או שהיה מרגל המפורי, לנפול ריבך עד ישראל. ושמתחבט ביסוד הברכה, דווקא על אותם שכבר ידעו את הסגולה כולה. ואנחנו דיברנו למה צריך לתקן את הברכה של השנאה, דווקא שנאת המינים, דווקא אדם שהוא מלא באהבה, אולי על הפסקה הזאת ברב קוק, אנחנו נתחיל לחזור עכשיו, נגיע לפסקה השנייה, ואז נמשיך למה שרצינו לדבר היום. אומר הרב קוק בפסקה מ', אמר להם אבל גם ידע חכמים, כלומר יש אדם שיודע לתקן ברכת המינים. רק אני רוצה לומר שמינים, יש ככה, אנחנו קוראים למינים ולמלשינים עד נקבע כל הסדים, נערה וכו'. אז מינים זה יהודים שהתנצרו, מלשינים זה יהודים ששיתפו פעולה עם הנוצרים ומסרו להם אנשים מה שנקרא מוסר, וזעידים זה הנוצרים עצמם. משמע שברכת על המינים מכוונת אל יהודים. בסדר? מכוונת גם ליהודים. ויש בה שנאה. כן. זה לא רפורמי? לא. לא. רפורמי זה כבר הרחבה של המוסד. לא. כאילו, צוחקים על זה שהם... אני חושב פה... כן, אבל שכבר הצטרבו והתחברו לה, התחברו למינים, והם הפכו להיות... שונאי ישראל, לא תפסו אותם אחרים. בסדר? סדין זה הנוצרים עצמם, זה הגויים, זאת הנוצרים שהכבילו על ישראל. ומינים זה יהודים שהפכו להיות נוצרים באותה תקופה, זה תקופה... הברכות של כלל התפילה, אומר הרב קוק, שהן מלאות חסד ואהבה. אדם מבקש דעת, אדם מבקש תשובה, אדם מבקש סליחה, אדם מבקש גאולה, הוא מבקש בקשות חיוביות. ככל שהוא מבקש אותה, והרעיונות האלה חודרים אל לבבו בעבודת הלב, הבן אדם מתהפך להיות אדם טוב, חפץ בטוב. עיקר עניינה של התפילה היא לרומם את הרצון אל בקשת האלוקות שנמצאת בתחני התפילה. האלוקות היא מתגלה, כוונה, יש לה מידות של התגלות, ואנחנו מבקשים ממקור הברכות כולם שיכון אותנו, ייתן לנו מתנת חינם להתעלות ולהתרומם ולהיות רובים, הכוונה, שתהיה לנו אישיות כזאת שערכיה של התפילה הם הערכים שמרכיבים את הזהות הנפשית שלנו. אנחנו רוצים להיות אנשים בעלי דעת, לא רק כמותית, איכותית, אנשים בעלי תשובה וסליחה, אנשים שצופים לגאולה, אנשים שמבקשים פרנסה וכלכלה לעם ישראל, אולי לעולם כולו, אנשים שרוצים לראות קיבוץ נידחים ובניין ירושלים ומשפט מסודר. אנחנו רוצים להרים את הגובה של האישיות שלנו אל התכנים האידיאליים שהכניסו לנו חז"ל בתפילה. פתאום אנחנו פוגשים ברכה אחת שהיא כולה שנאה, מסתמה, כללה, תשבל, תמגר ותחלם במהרה בימינו. משהו קשה, תוקפני, זה נקרא ברכה משונה. היא לא הייתה חלק מתפילת 18, היא נתקנה כשהיו המינים נוצרים לישראל. אם את התפילה כולה כתבו, עיצבו אנשי כנסת הגדולה, ברכת למינים ולמלשינים נכנסת בזמן שמואל הקטן, תקופת התנאים, מאות שנים אחר כך. זה
זה לא בא באותו זמן. שמו את זה כתוצאה מהתפתחותה והתרחבותה ואגרסיביותה של הנצרות והמלחמה הנוראה שיש לנו איתה. אז אומר פה הרב קוק, באמת את כל שאר הברכות של התפילה, שהן מלאות בחסד ואהבה, כל אדם חכום וחכם ראוי למעלה וממה כזאת, ראוי הוא לערוך תפילות קבועות לגוי קדוש, לעם חכם ונבון. כדי לסמן את הדברים החיוביים, כל אחד שהוא במדרגה עליונה של אנשי כנסת גדולה, כל חכם יכול לכתוב אותה, אבל אומר רבן גמליאל, האם יש מישהו שראוי לתקן את ברכת המינים? כלומר, נוצר מצב עכשיו שאנחנו צריכים להחדיר לתפילה של עם ישראל איזו ברכה שהיא קשה כנגד הרוע שמתפשט בעולם, חורבן של המקדש וצמיחתה של הנצרות. מי יכול לתקן ברכה כזאת? אז היינו אומרים, יחפש רבן גמליאל את התלמיד חכם הכי לוחמני, הכי תקין, הכי, לא יודע, לומר זה אגרסיבי, אבל שהוא מומחה בשנאה, מין אחד כזה שכל היום נלחם מלחמות ישראל בעולם הרוח והדת, הוא יודע לשנוא, אבל כמו שצריך, כאילו, עם האישיות שלו, הוא בברן עצום כזה, והוא ידבר בתקיפות על התפילה, ככה היינו חושבים, כלום, יש מישהו שיודע לתקן ברכת המינים? בואו נחפש, אנחנו רוצים לתקן מישהו שייתן ברכה על החסד, נלך אל אברהם אבינו. אם ירצה מישהו להשתכן ברכה על הגבורה, נלך ליצחק אבינו. אם מישהו על התורה ועל המשפט, נלך למשה רבנו. אם מישהו שיתכן ברכה על המינים, בוא נלך למישהו שהוא יודע לסנוק כמו שצריך, שרמת הספינה שלו לא רכרוכית, לא איזה קוקניק, הוא יודע לסנוק מהלב, מה שנקרא הוא כולו מלא שנאה ודיני. אומר הרב קוק, רבן גמליאל חיפש בדיוק מישהו עשה. מישהו הפוך, והדבר הוא תימא. הרי אם אתה רוצה שהבן אדם שיחבץ את התפילה שנצרכת לסינה, ושחזן החליטו שנצרכת, אז תמיד מישהו מה שנקרא שיש לו דוקטורט בעניין. מי יודע לדבר על חסד? מישהו דוקטורט לחסד, כאילו דוקטורט. מי יודע לדבר על תשובה? מישהו הקים פעולה של תשובה. מי יודע לדבר על סינה? מישהו דוקטורט לסינה, הוא כולו אחוז בסינה. אומר הרב קוק בדיוק הפוך. בדיוק הפוך. בואו נראה את הפסקה. מה בסינה? כן, אמנם אומר הרב קוק, התפילה שבתוכה התפורים, דברים של שנאה ומסתמה, צריכה לבוא דווקא מלב שכולו טהור וקודש להשם. שטבע השנאה אין בלבבו כלל. תקשיבו לב, תקשיבו טוב, אתם לא מכירים את זה, אני אגלה לכם. יש בעולם, במין האנושי, טבע כזה של שנאה. אדם מוצא, אולי אתם לא מכירים את זה, אתם קדושים וטהורים. אדם מוצא בחיים שלו מקומות שבו הוא שונא אנשים. יש כאלה ברמה האישית, שכן שהציק למשפחה שלך. יש ברמת הבית כנסת מישהו שהעליב את אח שלך, את אבא שלך, לא יודע מה. אתם במלחמה איתו, יש שנאה בין המשפחות, זה קורה. לא יודע, אתם מכירים דבר כזה, יש בתוך יישוב. אנשים שהם שונאים אחד בשני, בשכונות, למה? אידיאולוגית, אפילו שכולם ציונות דתית. טוב, אתה הוא, הוא לייט, הוא חרדלניק. הוא כזה, הוא כזה. תשמע, זה לא הולך ביחד, יש מריבות, ואז זה גם מגיע לפעמים לתככים כאלה ששנא בלב, שנאה טבעית. נגדל את זה. יש בעולם ימנים, הם שונאים שמאלנים. למה? יש להם שנאה טבעית. לא, מה אתה חושב אידיאולוגית, זה מותר. לא, חמוד שלי. זה עדיין שנאה טבעית. הרחבת את השנאה הטבעית שלך כי אתה שונא במקום שהבן אדם מפריע לך לחיים. מה הוא מפריע לך? אתה חושב שכדאי לבוא באיתמר, הוא רוצה להפנות אותך משם, אז אתה שונא אותו. אתה חושב שצה"ל צריך לעמוד במחסומים, הוא מפריע בשוט וואץ', מפריע. אתה שונא אותה. אתה שונא אותה כי יש איזה משהו בחיים שלו שזה מפריע. תכף אני אדבר על הערבוב הזה כי הוא באמת מעורבב והוא מאוד מסוכן. עכשיו אני רק רוצה לומר לכם איזה משהו. שנאה היא דבר מאוד מסוכן, אנרגיה. היא לא תמיד נשלטת ונעצרת איפה שאתה חושב שהיא נעצרת. השנאה היא קשורה אל הקנאה והכעס. הכעס הוא משהו רתחני, והרבה פעמים אני כועס על מי שאני שונא, ואני שונא את מי שאני כועס עליו.
יש שם איזה תהליך אנרגטי שקורה לי בנפש, שגם אם אני חושב שאני רוצה להגביל אותו עד לכאן, אני לא שם לב איך לפעמים הלגיטימציה שאני נותן לשנאה קורמת להתפשטות. תכף אני מדבר על זה, מה שנקרא, יותר בדוגמאות. ואז יוצא שהרבה פעמים מעורבבות אצלי הסנאות שנאות בין הצד האישי אינטרסנטי לבין הצד, נקרא לזה, האידיאולוגי הרוחני המוחלט. כוונה, כי יש פה איזה מאבק פנימי. האם אני באמת אוהב את השם ואוהבי השם שנאו רע, ואני רוצה לשנוא את הרע, ואז שאני אוהב בתוך העולם ואני מנסה להגדיר את הרע, כל כך הרבה אנשים פתאום יכולים לראות נראים לאור האידיאולוגיה שלי. כי הם חרדים, כי הם חילוניים, כי הם שמאלנים, כי הם חרדלים, כי הם לייטים, כי הם ממלכתים, כי הם זה, לא יודע מה, כל אחד בעניין שלו. ואז הוא מגדיר כל מיני קבוצות כאלה שהוא מייחס כלפיהם מימד של שנאה, והוא לא שם לב איך לפעמים הצד האידיאולוגי של החיים שלו נותן דרור לצדדים מאוד נמוכים באישיות שהוא לא טיפל בהם מצד עדינות המידות. הוא לא נטהר. כל מה שעשתה לו הכיפה, סלש הקדוש ברוך הוא, סלש לא יודע מה, זה לשים כיפה על החולשות האנושיות שלו. הוא לא טהור בשנאה. איפה זה בא לידי ביטוי? זה לפעמים בא לידי ביטוי במריבות הקטנות שהן לא אידיאולוגיות. איפה האישיות שלך הולכת? אתה תכחן, אתה נכנס למחלוקות, אתה אדם בעל שנאה, או שאתה מתון. עכשיו אני אגיד לכם משהו. כמו שאני כל הזמן הולך במפותרת הזאת, אי אפשר בלעדיה. לחנך לא לשנוא בכלל, זה לגדל אנשים בעלי מוגבלות. מום. מום. זה כאילו לעקור מהם משהו אנושי. באיזשהו מקום, אדם שהוא לא שונא, הוא הופך להיות אדם אדיש. למה אני לא שונא? כי באמת לא אכפת לי בכל מה שאתה עושה. אני לא מתרגש מזה. אתה כל כך לא מעניין אותי שאני אפילו לא שונא אותך. זה הצד הרחוק של העניין. מי שכל היום שונא, הוא כל כך אידיאולוג, הוא כל כך רתחן, הוא כל כך כאילו חי את העוצמות של האידיאולוגיה עד כדי שזה מופיע אותו לכעס וכו', הוא מתפשטת לו השנאה בלב, הוא נמצא באיזשהו מקום שמחלל כל מה שנמצא סביבו. לדעת לאזן בין הדברים, איך לגדול, אני קורא לזה, עם האופציה לשנאה, שתצטרך להיות ממוקדת, מדויקת, מנותבת בנפש ככוח, לבין זה שהחיים שלנו הם מלאי סבלנות אמיתית, לא פלורליזם בטאטה. אבל הפלורליזם שהוא, לא, כולם שווים, יש דעות שונות, כל אחד בדעתו, איש באמונתו יחיה, אנו לא אכפת לך, תעשה מה שאתה רוצה, תגיד מה שאתה רוצה, תגיד לא משנה, כי אין אמת. זה החולנות. זה צד של שקר בחיים. לגדל שאין אמת. יש אמת! אנחנו דמנטליסט! לא. יש אמת! יש לי סבלנות עד שהיא תתממש. יש לי נשימה ארוכה, אבל יש לי אמת. לפעמים כשאני מזהה משהו שהוא לא אמיתי, אני כנשוך נחש, מתנגד אליו. נגד אליו, אני שנייה, אני באמצע ההרצאה, אני לא יכול. אני מתנגד, אני בסוף איזה דברים. אני מתנגד אליו. אני מתנגד אליו. אבל הזהירות בדבר הזה היא קריטית. תדע לך, במקום, תכף יתחיל פה העליון, במקום שאתה תיתן דרור לשנאה שלך כלפי איזשהו יצור אנושי באופן גורף, אל תתפלא שהשנאה הזאת לא תעצב איפה חשבת שהיא תעצב. גם לא מול ערבים. לא, לא שונאים את כל הערבים. לא שונאים יצורים של הקדוש ברוך הוא בתוך כלל. יש רשעה בעולם, תמקד אותה. טוב, זה מאוד מעורבב, זה מאוד מעורבב. אוי ואבוי מי שלא ישנא ערבים. הוא חלש, הוא אפוס, הוא לא חי את המציאות, הוא תלוש. מי שישנא את כל הערבים, מהר מאוד, מהר מאוד, ישנא את משתפי פעולה שלהם, שוברים שתיקה. מהר מאוד, בצלם, תאיוש. קוראים לה גלאון, לבני, בוז'י. גם בוגי הוא כבר קצת שייך אליהם! חנרב! לא, תשמעו, לכל זה
אשתך וארבעה איסים שיש לך בגבעה, הוא כולו מחוץ לכלל ישראל, אתם צוחקים? מסוכן מאוד, מאוד. ואיפה אתה מאזן? שאלה קשה, מאוד קשה. לא יודע להגיד, עד הסוף. אני רק יודע להגיד שחייבים לחיות במתח הזה. כי אומר הרב קוק פה, צריכה לבוא דווקא הברכה הזאת מלב של פעולות האור וקודש להשם, שטבע השנאה אין מלבבו כלל. מפני התכלית הכללית של הופעת האלוקות בעולם, הופעת דבר השם, שחסרה לצאת על ידי תקלת הרשעים המכשילים, יעדר השם להדוף אותם. הוא אומר, אני מתפלל לקדוש ברוך הוא, שבאמת יעדוף את הרשעים, כי אני לא יכול לסבול אותם בעולם. מה אני עושה עם הברכה הזאת? מי אני מחבר אותם? יש אחד שהוא שונא שמאלנים, הוא מחבר כל המצלילה בגלון. יש אחד שהוא שונא את החילונית הישראלית שהיא מעבירה אותנו לשמן, אז הוא מחבר על יאיר לפיד. ולאט לאט הוא לא שם לב איך כל התפילה שלו הופכת להיות חשבונות כאלה, שאת מי הוא שונא היום? את מי עוד לא העליתי על המוקד? לראות פה איזה חץ. אז זה מתפשט. הוא מוצא את עצמו מלא כעסים, מלא סער וסף על המציאות שהיא לא הולכת כמו שהוא רוצה. זה מסוכן כל כך, כל כך מסוכן. החשבון הטהור של להיות דבק בקדוש ברוך הוא ולשנוא רק את מי שהוא מעכב את הופעת הקודש בעולם, ולא מצד שהוא נוגע לי באידיאולוגיה, גם האידיאולוגיה התורנית שלי, אלא משהו הוא טהור, הוא באמת זאת אנרגיה מסוכנת, מה שנקרא, אז כעס והשנאה זה משחק באש. זה משחק באש, זה לא נעצר. אומר הרב קוק שמואל הקטן, היה טהור, הוא היה מרגיל המפורס, זה הגמרא בברכות. נפול אויביך, אל תשמח. איפה זה בא לידי ביטוי? באויבים האישיים שלו בשכונה. היו אנשים שהיו מציבים לו. הוא לא שמח, הוא היה נקי, הוא היה נקי. אמרתי לאנשים, יש פה משהו מקרים. אני הייתי צעד כחד יחוד, הם קראו לו הרב בניין מיליונים. ודאי מקראו אותו. תדעו לכם, האדם הזה היה ענב ושפל ונוח לבריות, אסקופה אינטרסית. כשהוא היה רואה את כל ישראל בכלל שם, בניסיון, בשכם, אתה רואה אותו כמו אריה במלחמה. זה בן אדם שבחיים האישיים שלו, הוא לא מתפתל. אה, נכון, אני צודק, הוא לא מתבטל, אין לו כעס, אין לו, הוא לא יודע להרים את הקול על אנשים, לא יודע לצרוך, לא יודע כלום. ראית אותו שזה הגיע לצד הלאומי, לצד של כבוד השם, הוא היה... עכשיו נהרג שם על הר עיבל, ירה בו לצלף פלסטיני באחד הסיורים שם. אבל זה דוגמה למה הכוונה אדם שאין כעס בלבבו מצד הנטייתי. זה לא שאתה רתך, אתה באמת עובד על מידת הענווה. אתה באמת עובד על המידה הזאת שלא לכעוס. לא על סביבתך הקרובה, לא על ההורים שלך. כבר 3 שנים לא הרמת את הכל על אבא. וואלה, אפשר להתחיל לדבר איתך. כבר 3 שנים לא צעקת על אחותך הקטנה, איך היא נפרש, שיגעתי את השכל. לא, היית רגוע, בנחת. הפנמת את המידות, עבדת. והחלטה כן, עם המכולת, וזה, בכל מיני מקומות, בחדר בפנימייה, אתה באמת אדם מלא סבלנות. עכשיו תתראה. פעם שאלתי את הרב טאו, אז מה אני עושה עם הברכה? אמר לי, תשמע, תכוון שהקדוש ברוך הוא ישלח אותה למי שצריך. הוא כבר יודע לעשות את העבודה. אתה אל תכוון על אנשים מסוימים. תכוון על רשעים. אני לא קדוש ברוך הוא, רשאים אתה יודע מי, שלח להם את זה. למה? אני חוזר פה לנו בפסקה. אבל אם יישאר בלבבו איזה רגש כלשהו של שנאה טבעית, מפני ההתנגדות הטבעית, יש טבע באדם, שאף שהיא קודש לה' בתחילתה, לא! ויש אני ימני, והימין זה האמת, ויש אני דתי, והאדם זה האמת, אבל בסוף זה גם מתערבב לך עם צדדים אישיים שלך. מכל מקום תגבר בלב
להיות גם כן לשנאה טבעית חוץ משורת השכל. נניח שהשכל אומר לך, תשמע, אידיאולוגי, באמת זה לא בסדר מה שקורה שם. אבל הרי אתה שונא אותם כבר במקום שהוא הרבה מעבר למה שהשכל שלך אומר. אז איך זה קרה לך הפעמים האלה? מה חלחל לך בלב? מה גרם לך לחיות שם באופן כזה שאתה כאילו נמצא בעמדה שהיא שונאת יותר? נניח, אמרתי את זה לא לתלמידים שלי, נניח שיש לי ויכוח מה, דיברתי על תקיפות בכיתה אחרת, על ההתנהלות של עולם התורה החרדי, שאני חושב שהוא צריך להיות אין מי שלא עומד אמונה ולא רואה דיבת הקץ המגונה, ומי שהוא לא זה, ויש איזה מעכב, ההבנה שהתורה היא צורדת את החיים, יש לי קושי עצום. מה זה קשור לזה? הם צריכים מיניות על הלכת. זה אנטישמיות! זה אנטישמיות! אתה מה זה אנטישמיות? זה דרשטרימר, זה גבלס, זה זוועה, זה בתוך המוחות שלנו. הנה, במקווה עם הזה, אלוהי. מה, מה קרה? אתה אומר את זה על עוד מישהו? חתיכת אנטישמיות. מאיפה זה הגיע? אתה יודע מאיפה זה הגיע? זה הגיע מסוים שעברה את מצד המצד. יש לי ויכוח איתכם. יש לי ויכוח איתכם. אני לא מתקפל, יש לי עמדה, אני אומר אותה ברור, ששאתם טועים, ושיש פה אמירה זה, אני אוהב אתכם, אהבת נפש, יש לכם מקום, ואיפה שאני חושב שברמה האידיאולוגית, אתם טועים, היא המלחמה, אמיתי, נוקבת, ותהיה גם אמירה שאתם, שזה צד שהוא מחריב את המציאות. מה זה קשור? לזה שאני לא אהיה אנטישמי. אה? מה זה קשור? יש להם חלק מפקים שהם לא הולכים לצבא. זה בעיה, מבטלים מצוות עשה. נראה לי שיש עוד כמה חילונים שמבטלים מצוות עשה. אחת כזה אפשר. מקיימים מולה. יש כמה חילונים כאלה. אני לא משווה את הדברים, אבל נראה לי שבלב שלנו בפרופורציות משהו השתבש אצלנו במערכות. נראית מאיפה זה הגיע, מהשיבה שלנו כאנשים ציונים בגלל. מאיפה זה הגיע השנאה הזאת, המסתמה הזאת. מדהים, מדהים. יכול לתקן את בדיקת המין מי שהוא נקי, נקי, כי הוא מעורבב. אז הלהט על ארץ ישראל מעביר אותו על דעתו, אז הוא נלך בערבים, ואחר כך במחת השמאלני, ואז במגד החצי ימני, ואז זורק אבנים על זה. מאיפה הגעת? מה קרה לך? העבירו אותך על דעתך. לאן זה ממשיך? וזה לא נעצר, כי כולם הם חלק מהסיטרא אחרא בסוף, שיש לו זרועות. יש לך איזה כזה מתחילים גימטריות, שם הגרבן הוא צריך משהו. יצירה שווה, מגיע חוסר טהרת המקום. אין אורות בלי מסילת ישרים. אין! אין! אין אידיאולוגיה בלי עבודה על המוסר, תצאו מהסרט הזה. ואין עבודה על המוסר למי שיש לו אייפון, אבל זה דיברנו שיעור שעבר. אין! מי שרוצה לעבוד מוסרית, שיכנס לטענות של האישיות שלו ויעשה שם ניקוי טוהר, טוהר, טוהר. אין עבודה. אז אחר כך אנחנו סולים, מרגישים על זה אידיאולוגיות וכיפות, יש לנו זה. אבל יש לנו הכשר. שאלה לי פעם, מישהו רוצה לשמוע בדיחה טובה? רוצים לשמוע בדיחה טובה? תלמידי חכמים עוד ממשלנו בעולם. הוא עושה, כל שאתה יותר עם זה, אתה כל היום במלחמות. שאלה גדולה! מה? אי אפשר לחיות במציאות, לא לוותר מצד אחד, לא להתפשר, לא להיות אדם שלא אכפת לו מכלום, הוא חסר עמוד שדרה, אם אתה עדין, אז אתה פלורליסט, אבל לא. אתה לא יכול להיות עדין ועדיף ומלא חיות של אמת, שאתה מכוון אותה נכון, שהיא מרגיעה,
היא נכנסת לך בעצמות, אתה חפץ בה, אתה רוצה אותה, אתה מסתער עליה, אתה עובד, פנימית, חיצונית, אתה כולך בעשייה רוחנית. למה אני חייב לבחור את אחד הקצוות? או שאני מלא להט ופראות, או שאני מלא אדישות וכלום. זה עבודה גדולה. זה עבודת מידות. לדבוק באמת ולהיות איש שלום. זה לא פשוט. יש לכם פה הרבה מוקדים. עד יכול להיות אני מבין את זה. תשיב על איך כאן. אומר הרב קוק. מפני ההתנגדות, אבל אם יהיה לו בדברו איזה רגש כלשהו של שנאת מההתנגדות הטבעית שאף אישית קודש להשם בתחילתה. מכל מקום, תקשיבו אותו למשפט הזה, תדגישו אותו, לא עכשיו הפרק פה, פה בפנים. מכל מקום תגבר בלב להיות גם כלשנאה טבעית חוץ משורת השכל. והנה עמד שמואל הקטן ותקנה, ורק הוא באמת ראוי לה. כי הוא האיש אשר דרש תמיד לבוא לו עם אחד מסמך, והסיר כל רגש, שנאה מלבבו גם לשונאי נפשו. והוא כשהתעורר לתקן ברכה למילים, לא תימצא בה כי אם גישי לב טהור לתכליתו האמיתי הכללי. ממשיך לפסקה הבאה. שנה אחרת שלחה ואשתי בשתיים ושלוש שעות. אנו אומרים תפילתנו על ידי דעת המייסדים האלוקיים, כלומר אנשי כנסת הגדולה, על כן גם שרגשותיהם גבו מאוד בדרכנו, אין בכך כלום. כי על דעתם הרוממה האלוקית אנו סומכים. אמנם הוא עליו השלום, כשהיה מייסד והמתקן, לא רצה בשום אופן שתצא תפילתו ממנו כאין מלאכה ואומנות של פיוט ושיר. אבל כשתהיה נובעת ממעמקי נפשו הקדושה לכל פרטיה. ובאשר לתקן ברכה למינים צריך מעמד חופש גבוה וניסה מאוד, כי האדם באשר הוא אדם, תקשיבו טוב, אי אפשר כלל שלא תימצא בו בטבעו איזו שנאה טבעית לאויבי נפשו ורודפי עמו. זה טבעי לשנוא ערבים. ככה. כן, זה טבעי לשנוא ערבים. בואו לא נתייפייף. הם מנובלים. והם שותים את דמנו. והם רוצים לרצוח אותנו. והם עושים את זה ברחובות. והם מתנהלים כפראי אדם. יש פה בעיות חמורות מאוד. אבל תדע לך. יש שנאה טבעית בלב. תראה שאתה מכוון אותה נכון. אמרתי היום למישהו, כל מה שאני אומר שזה נכון, עכשיו אני שואל אותך, קוראת לך מכונת כניסה בבית, במשאית, מגיע מישהו, אני מתאר לך שהוא ערבי, לא מגשת, אתה מציע לו כוס תה או לא? כוס תה, בן אדם קר לו, לא שאני מציע לו כוס תה. בן אדם, ואם אני רוצה להישאר בן אדם, אז אני בן אדם. למה הרב זה אומה? זה אומה שנלחמת בנו. זה עמלק, או לא עמלק באמת. זה לא עמלק, אבל זה אומה שנגדנו. מה שרצו את אח שלי אתמול ברחוב. נכון. כוס תה אני אבין לו, את הפרצוף אולי, למה שאני אתן לך כוס תה? אז אני אסביר לך למה. מפני שזה באמת שאלה, הצד האומתי שלהם, ונראה לי שמצד הפרטים, זו שאלה גדולה מאוד, אבל נראה לי שבמלחמה של אומה מול אומה, כלומר, אני אביא לו כוס תה, לא יודע, לא לאותו אחד, אני אביא לו כוס תה, ולמוחרת אני אכנס לכפר שלו, ויהרוג את שלושת האחים שלו שהיו מחבלים. אבל אני עושה פה עבודה, אני מפריד בין מלחמת הפרט למלחמת הכלל. עכשיו אני אגיד לך, שהייתי אומר לך כוס תה, אני אולי מקצין, אני חושב עוד פעם אומר לך מה אני הייתי עושה. אבל זה, אני לא יודע אם בכל אחד, בכל מצב, או בכל כפר, או בכל זה, הסיטואציה היא מסובכת. אני אומר את זה, אבל יותר אולי מזה, הייתי רוצה שישאר לי הרצון להביא כוס תה. וכאן אם אני מבין בשכל שבסוף זה לא נכון בסיטואציה, אני לא רוצה שאני מושחת באופן כזה, כי האמירה הבאה שלך שמלחמה של אומה ואומה, אתה מבחינתך השלב הבא שגם זה לגיטימי שאתה תיקח נשק, תיכנס לכפר, לולא הבעיה הפלילית ותכתרון את כולם. ואני אומר לך שזה לא נכון, אסור לך, על פי דין תורה. אתה המלחמה הזאת היא לא המלחמה שלך. כשתלבש בדי צה"ל, תעשה את זה, לפי הוראות מפקד. והלוואי שצה"ל... עכשיו זאת הבעיה שלנו, והלוואי שצה"ל יהיה צבא מוסרי ויהרוג פי ארבע ממה שהוא רגע היום, אז הוא יהיה מוסרי. הלוואי שבכל מי שמחזיק בקבוק תבערה יקבל כדור בראש במקום, זה מוסר. אבל אני, בתור אדם פרטי, לא יכול לעשות את זה.
עכשיו, יש פה מצב מורכב בין אומה לפרטי, בין שני המלחמה, אתה אומר לי, בתוך סיטואציה מורכבת עכשיו, בתוך העולם שאנחנו נמצאים בו, האם כן קוסטה או לא קוסטה, אני רוצה להיות אדם כזה, שנשאר לו הרגש של הרצון לתת קוסטה לבני אדם. אבל לא קוסטה עכשיו, הבא שלו זה גם אינטרפיקות של ה... לא, זה המתח, זה המתח. כי אני אתן קוסטה, ולמחורת שאצל המינויים כדור בראש. ולהתייפייף בכלל. עכשיו אני אגיד לך משהו. אם באמת, הצד של ה... של ה... אני אגיד את זה בעומק. אם הצד של הכדור בראש הוא שלנו, ושל הקוסטה הוא של השמאלנים, לעולם הוא נצח במאבק הזה בין ימין לשמאל ובגד ישראל. אתה יודע מתי אנחנו ננצח? כשאנחנו שיורים את הכדור בראש, אני רוצה לתת קוסטה. ברמה האמיתית, היא לא תגיע משנאה פרטית, או שכמו בפסקה, מהעצבים שלנו, מהשנאה הטבעית, כשזה יגיע אלינו, כשככה נהיה, אז באמת לא תהיה עמדה מוסרית לשמאל הישראלי. כי יתברר שמישהו ימני הוא לא פרא אדם, ולמרות שהוא לא פרא אדם, הוא יודע את הכדור בראש טוב מאוד, מי שצריך. זה המאבק האמור. כי אם באמת ארץ ישראל הופכת אותנו לפראי אדם, יש קושייה גדולה על ארץ ישראל. כי הפראות הזאת, אני אומר לך, שהיא לא נעצרת ולא נותנת כוס תה נכון? יש כבר ישורים היום שכנו כוס תה כאלה. קורא כי... ובאותם ישורים יש גם כאלה שלא נותנים כוס תה לשכנים שלהם. אתה יודע איך גימה ברמיז. אז עדיין אני חושב שזה עזר אותי לשמוע את איפה זה עם כוס תה? למה כאילו... לא אמרתי לתת... אל תחצי כפיס מוכר. אז מה, בן דוד שלו הוא חבל, אבל הוא לא אחיו, הוא לא תורך מזה. טוב, אנחנו אבל עכשיו נכנסים לדיון אחר, אני רציתי לדבר על דיון של שנאה ולא על הדיון של ה... אפשר לעשות אותו פעם אחת דיון, כן. רק שנייה אחת, ואני אומר לך שאין לי בזה דברים מוחלטים, יש לי בעיקר תחושות והמציאות מאוד דינמית, אני לא יודע להגיד לך בכל שלב המציאות מה. אני רק רוצה להרגיש בתוכי שבתוך כל הכאוס הזה והמציאות המטורפת, אני לא מאבד את הצדדים האנושיים שלי. קל מאוד לעשות. קל מאוד, בצ'יק הצדדים האנושיים שלנו נעלמים. עד איפה זה כבר, עד איפה זה צדדים אנושיים נורמליים, ומאיפה זה כבר התייפפות? תדע לך שזה אותו מתח בין עד איפה השנאה שלי נורמלית ומאיפה זה הצד השני. זה אותו מתח, זה על הסקאלה הזאת כל הזמן. ואני משתדל כל הזמן לראות שאני לא מתייפייף מדי ולא שונא מדי, ואני חי במוקבות, החיים מוקבים, מה אני יכול לעשות? כן. מי שהיום אמרנו שצריך לא, אני חוזר, אומר אותה. הרוב בוא נעזור לפסקה. אומר, ובאשר נתקן בקעת המינים צריך מעמד נפש גבוה ונסתר מאוד, כי אדם באשר הוא אדם אי אפשר כבר שלא תימצא בו בטבעו. איזה שנאה תהיגית לאויבי נפשו, לרופאי עמו. והתפילה צריכה שתעבור דווקא מתארת לב קדוש, הדבק באלוהים חיים. הוא מכיר שכל פריותיו חביבים לפניו כי מעשי ידיו כולם. וואי, וואי. איזה שמאלני הרב קוק, הוא אומר חביב אדם שנברא בצלם. צלם זה מושג משאל. כן. בסדר? מכיר שכל בריאותיו חביבים לפניו כמעשי ידיו כולם. אלא שאם כל זה יגביר שכלו על הרגשתו, ברגש צריך להיות חביבות. אלא שהוא מבין שיש אנשים רעים, מושחתים, לא רעים, והתדמה בזה לאדון כל המעשים שמנהיגו לנו גם במשפט עם הרחמים. ורק בהיות האלוקי הזה מוכשר לזה, הייתה עליו יד השם לקדשו בקדושה עליונה למען תקן התפילה. אז בעצם בצד הרגשי היינו צריכים להרגיש כאילו רצון להיטיב לכולם. יש פה סודן, פאו פה, זה נורא. תראו לכם רחמנות עליהם, רחמנות. המצרים יורים בהם מפה, ואפשר ודרפו ימות בהם, אין להם מה לאכול, אין להם מה שתות שמונים, באמת מרחם עליהם, שישארו בזאת השם. מצד הלב, אני מרחם עליהם. הם בריאותם של הקדוש ברוך הוא. מצד המשפט, בשום פנים ואופן, שלא יעברו פה את הגבול. בשום פנים ואופן. גם במחיר ש... לא. לא. כי אני חושב שבאמת יש צד בין רגש לשכל, והשכל צריך להוביל את החיים. זה הטעות שלנו. שאם הרגש אומר, אז בוא נתמכר אליו. טוב, ומה אתה עושה איתם אחר כך?
תיתן להם אזרחות, ותתבונן, תיתן להם לחיות פה, תשנה את המדינה. ואז תגיד, שמע, אנחנו לא רוצים מדינה דו-לאומית, נכון? אז בוא ניתן להם את הרג. עוד 60 שנה. אז אתה אומר, לא, יש תכן בחיים, שאומר, עד כאן. אומר לך, לא, אבל אנחנו היינו בשואה, ועשו לנו, נכון. אחרי כל הרגשות, בשכל, זה לשקול את המציאות בשכל. והשכל הוא מקום המשפט. אבל אוי ואבוי לנו, אם השכל והנוקשות והעמידה על הדין, יביא אותנו גם לאוטם הלב. בסדר? אני אדם, אין לי הרבה כסף. הייתי שמח לעזור לכל הקמצאים. כל הקמצאים, נכון. יש לי כל הנושא של הבית. אתה יודע מתי אני אהיה, אני אאבד את הצלם למה שלי? שאני לא אראה את החצאים, שלא יהיה אכפת לי מה קורה להם. אני צריך להיות במתח, לרחם עליהם, שאני לעזור למה שאני יכול. ובסוף, לתת להם שתי שקל. אם היה לי 200,000, אני נותן להם. אבל אסור שחוסר היכולת המעשית שלי תגרום לאוטם הלב. בואו נחזור לך להתגור. כן. אני יכול לחכות עם השאלה שלך לפסקה הבאה מקבצים? מה היא לא נמצאת פה? אבל זה קשור לשיעור אחר. על הצורך ולשנות החילוניות. חובה. מי שלא שונא את החילוניים, לא יכול לאהוב אותם. הבנת אותנו, אמרת עליהם, מה אתה רוצה? לא אותם! יודע, מכיר כבר אני פה שכמה שנים במכינה, אתה אומר לי, לא, למעשים, לא, אותם, אותם. ככה, אתה פרסון, אתה בן אדם, אתה יומן. בצרפתית עוד איך אומרים את זה, אבל זאת הכוונה. טוב, מפתיע, אתה אומר דבר כזה פה במכינה הייתי בסוגה, אז אני צריך לעשות את זה, זה שלב ראשון. יש עוד שלב, אבל מי שלא עובר את השלב הראשון הזה, הוא נכה בנפש, הוא מניע את הנכה. עוד שבועיים, שלושה זה יהיה. אותה, עוד כך. אין לך סבלנות. על ישראל. כן. הוא חותם. לא, אותו. אין מקום לסבלנות כמו במובן. לא, כן. אתה מבין שמתוך החטא אתם... סויה, עכשיו אני מנפה אותי, סבלתי לך, בתפקידי במחילה. אתה נהל לכם, נכון. זה הסכם כמובן איך יש כאלה. הוא נהיה לא רוצה כאלה אותו לדעת. אין סוגן יהודי, הוא לא סבור. זה סבא. זה לא נכון. קרב אותו לדף, כל דבר צריך קרב אותו לדף. הוא הורס, הוא סולר. תגיד לי, אתה שונא שמאלנים? אתה שונא נשות וואץ'? כן. נשות וואץ' שמפקיעות במחסומים לצהל לעבוד? לא! למה? לא, הם לא קוראים, אתה שונא אותם. אלה שמפריעים לחיילים בעבודה המחסום, גם אתה שונא אותם. זה אתה נעשי שלהם. אה, באמת רוצה להסתור, אתה עובד את המעשים שלהם. אה, כן? ספר לסבתא, לא מאמין לך. לא מאמין לך! בתור בן אדם? אה, אבל אני לא סתור לא יודעתי. מה אתה מכבד? הם עושים לחיילי צה"ל את היכולת לעבוד. אני שואל אותך, הם הולכות אחרי המצלמות צילומים, שולחים את זה לבית הדין בהאג, מעמידים חיילים לזה. אתה שונא אותם או לא? אז להעיף אותם מהמחסום, למה לסתור אותם? או שאתם צדיקים חבל על הזמן, זה אין לכם בקשי שנאה. אני נראה לי שמי שעובד לי עכשיו שהוא לא שונא אותם, או שהוא עובד עליי, או שהוא עובד על עצמו, או שילך לאשפוז. יאללה, מה את כל הסיפורים האלה? יש אנשים רעים בעולם, נכון? אני שואל עכשיו, חלילה, אם מישהו היה נותן מחילה, סליחה לה, בסדר? כאילו מה בינינו מה שנקרא. היה נותן לאמא שלך סתירה באמצע הקניון. היית שונא אותו? למה? תשנא את המעשים שלו. כי זה נורמלי, לסתום בן אדם, נכון? זה נורמלי, בן אדם רע, בן אדם שפגע בי, בן אדם שעושה לי רוע, אני שונא אותו. אחר כך אני אעשה עבודה נפשית גדולה בשכל, יפריד בין המעשים לאדם. אבל מי שבתחילת הדרך לא שונא את הבן אדם שעושה רוע, מסכים איתי? עושה לו רוע פרטי. מישהו כנראה פרץ לכם הביתה, רוקן אתכם, אתה שונא אותו? מישהו כבר שבת, הוא לא זכר. אה, זכר, הנה גם הכולה. אמרת סיפור, קפאת לי ברשת, תקפו בסדר.
טרוריסטי, הוא לא פוגע בעם ישראל. רק מי שמצלם חיילי צה"ל הוא פוגע, מי שרוקד לי את הבית, לא משנה לסלול אותו. אבל הוא רק מחלל שבת. מה קרה? הוא רק פועל לנדות. רק הוא ככה באיזה פסח. אנחנו רק שונאים את המעשים, אנחנו זה... עזוב את המנטרות האלה, זה לא עובד בחיים הפרטיים שלך. אתה יודע למה זה עובד בחיים הכלליים? כבר הגעתי לנקודה, כי לא אכפת לנו מהשבת. בואו נשים את הדברים על השולחן. מי שלא שונא, לא אכפת לו מהשבת. אחר כך, תעבוד. אבל אני רק בהקדמה, שאתה יש לי ערוץ 2, אני אמחק. בשבוע הבא, ואז אומרים לך שתי דקות, זהו, אני רוצה פה. זה לא, זה הפרק הבא, מה שאני אקרוא. אני רק רוצה לומר, יש לנו עוד... אין לנו יותר זמן. אני רק רוצה... לא, לא, אני לא יכול. טוב, רציתי להגיד ולראות כמה שמות, כמה שבת חרדים שלנו. אבל אני לא ידעתי את זה. אני רק לומר לכם, אנחנו ציבור מאוד מאוד טוב, אני חושב. אנחנו, יש לנו פקר אחד מאוד גדול, ששנאת חרדים נוראה. אני אומר לכם את זה גם בגלל דברתי ככה. וכשהם מסוימים אולי קצת פחות חלק מהאנשים פה. וזה פגם נפשי, זה מין נוראי. אני נראה לי שההליכה הזאת, אם אדם יוכל לבוא נקי לשבת הזאת, נקי נפשי, מה לקבל, מעבר להקשיב לאידיאולוגיה, לראות בעין טובה, מציאות החיים שיש שם, תדעו לכם שאתם תחזרו בעבר, כמה טוב, כמה אכפת מעם ישראל, כמה מסירות נפש על התורה, כמה מידות. מדהימות, רק תיפתחו. דבר אחרון שרציתי לומר מהשיעור. תראו, בקשר לשיעור ביום שלישי עם האייפון, קודם כל אני מתנצל פה, אני אומר כמה אנשים שממש אולי מאמינים שאמרתי, אמרתי אולי דברים חריפים, מדי, אולי, לא יודע, אולי בשיטת, אולי חלק מהסיבור, אבל קודם כל מי שמפורד ומחלים, אני מבקש סליחה. אני רק באמת עומד מאחורי הדברים שלי, באמת נהנים בשעת כאב מאוד גדולה. ואני רוצה להגיד לכם על כך שלי. תראו, כמו שאמרתי עכשיו, רבני המכינה, באמת, הם עושים את העבודה האמיתית. עיקר העבודה הרוחנית שלנו זה להתעסק בחיוב ולא בשקיעה. זה להרים את המפה, עוד פעם, כמו שאמרתם, באמונת איתנו, בעם ישראל, והגאולה, וגדלות האדם, והתשוקה, והרצון, והתשובה, וההתקדמות שלנו. זה מה שעושים פה כל הזמן מבחינת. אני חושב שבתוך כל מקום צריך אחד שגם לדבר קצת על הצדדים שמעכבים אותנו להגיע לשם. מה שנקרא בחיים. דבר על החיים, כמו שלא לחיות באיזה אשליות, כאילו, הם לא חיים באשליות. זה רק באמירות האלה. ואני, כן, אני קצת עדין. קצת, מה שנקרא, כמו יש אדם יש לו 100 מטר בית, נכון? יש לו הרבה חדרים מאוד חיוביים. אבל הוא לא יכול בלי שירותים אחד. אני אחראי שירותים. אני מנקה את השירותים. לא באמת, בשמחה. צריך בכל מקום כזה, אנחנו יש לנו גם פסולת באישית. באמת, אנחנו כאלה. אנחנו אנשים שיש לנו פסולת. לא נטפל בה, לא נטפל בה, לא נשים אליה לב. אנחנו נאבד את הכיוון. אני אומר לכם, המכשירים האלה זה הפסולת של הפסולת של הפסולת. ומי שלא יטפל בהם, מי שלא יסנן אותם, מי שלא ישלח אותם מהכיס שלו, לא יוכל לקבל קדושה. אין דבר כזה. אין. זה או זה או תורה. לא הולך ביחד. זה כמו שחושך ואור לא הולכים ביחד, כשיש אור עם חושך. כשיש חושך אין אור, כמו שמר ומתוק לא הולכים ביחד, אייפון ותורה לא הולך ביחד. לא הולך. לא משנה איך צורגו את זה. זהו. שבת שלום.